ממהרים לניר עוז, כי משם מצטרף אלינו ג'ימי מילר, חבר משפחת ביבס, שנמצאת במוקד כל העניין הזה, ורבים רבים שחושבים על החטופים, חושבים על האם, האב ושני הפעוטות. ג'ימי, שלום לך. שלום גם לך, צהריים טובים, כאן מניר עוז. זהו, אתה נמצא בניר עוז בבית המשפחה. הבית סודר, או שהוא עדיין נראה כמו ביום שבו הם נחטפו? לא, לא, הבית לא ממש סודר, הבית נמצא בדיוק כמו ביום שהוא נחטפו. אני מיד יהפוך את המצלמה על מנת שתוכל לראות את התמונות המזעזעות של איך שזה נראה. כן, הנה הרחבה המפורסמת, תכף אני אראה לך את זה, אני אהפוך את המצלמה ברשותך. כן, זו הרחבה שראינו אותה בפעם האחרונה, שראינו את האם ואת שני הפעוטות. נכון, הרחבה המפורסמת ששירי עוטפת את אריאל וכפיר, ומחזיקה אותם ומגוננת אליהם, ונמצאת בפחד נוראי, כי לא יודעת מה הולך להיות ומה הולך לקרות. אנחנו יכולים לראות כאן את כל הצעצועים, שאריאל משחק איתם ורגיל לשחק איתם. אנחנו מתארים לעצמנו שאיפה שהוא נמצא כרגע, אין לו את הצעצועים האלה כדי לשחק איתם. אין לו איך ליהנות, אין לו איך לקייף. מכונית על שלט, כל מיני דברים חמודים של ילדים שאנחנו מכירים מהבתים של הילדים שלנו. מחסן שהיה להם פה, שנבזז לגמרי. כל החיים שלהם למעשה נמצאים פה, הספה המפורסמת הזאת, שדרך הספה הם חדרו פנימה לתוך הבית, ועשו את כל הטררם וכל הרעש. הדלת המפורסמת, שהם פתחו אותה בעזרת מברגה, וממש קרסמו, כאילו כל מה שרק היה אפשר לחרסם כאן, על מנת להיכנס פנימה לתוך הדלת, ומשם הם שלפו אותה. כן. נכון, הנה כאן. כן. התמונות שלהם, יש מי שדאג לשים כאן את התמונות שלהם, של שיר וירדן. ולא רק אנחנו רואים את זה. ג'ימי, לא רק אנחנו רואים את זה, אנחנו במקרה ראינו גם שאתה, בזמן שהפנית את המצלמה, ראינו אנשי צוות חדשות שמלווה אותך. כן, אני כן, מבין כן, שבכל כן, העולם רואים את זה. כל העולם רוצה לראות את זה. מכל העולם מתעניינים באריאל וכפיר. כולם רוצים לראות את אריאל וכפיר בבית. גם עם מדינות שאנחנו לא ביחסים הכי הכי טובים איתם בתקופה הזאת, כולם מתעניינים, כולם שולחים לפה צוותי צילום, כולם בדעה אחת נחרצת שכפיר, אריאל, שירי וירדן צריכים לחזור הביתה בלי שום שאלה. כפיר וירדן, כפיר ואריאל הם לא חלק ממלחמה, כפיר ואריאל הם לא כלי שאמור להיות במשחק הזה. הנה, אנחנו רואים את עכשיו על המסך, אנחנו רואים את אז נכון, ואת היום. נכון, ככה נכון, זה נכון, נראה נכון. אז, זאת אותה חצר בדיוק, כן, וכך זה נראה חצר. היום. כן. נכון, ממש אותה חצר. רגעי הזוועה. מכאן הם נשלפו, הנה, אתה רואה בדיוק אותה מדרכה, אותו עניין, אותו רקע. כן. הנה, המחבל שמחזיק אותה ביד, ואומר לה, לא לדאוג, לא לדאוג, אנחנו שומרים עלייך, אנחנו לא פוגעים בנשים, לא פוגעים בילדים. ראינו בדיוק מה קרה כאן מסביב. אתה יודע, במרחק של 5 מטר מפה, 10 מטר מפה. כן. ראינו בדיוק איך הם שומרים ואיך הם אוהבים ילדים, ובמה בדיוק הם מאמינים. ג'ימי, מה צריך לבקש היום משרי הקבינט בפגישה שתהיה עוד מעט? משרי הקבינט צריך להגיד להם שצריך לחזור לשולחן הדיונים בצורה כזאת או אחרת, לדאוג להחזיר את כל יתר החטופים שנמצאים שם, לא להשאיר אף אחד מאחור, לא לאיים ולעשות יותר מדי שרירים לחמאס בשלב הזה, יגיע השלב שיעשו לו שרירים ויעשו מה שצריך, בשלב הזה צריך להחזיר את כל החטופים שנמצאים שם. שני הילדים האלה הם היחידים שנשארו מכל הרשימה הנוראית הזאת, כן. שהייתה שם שבויה, הם היחידים שנשארו שם מאחור. אנחנו מרגישים שמישהו מה שנקרא עשה איזשהו משהו לא הוגן. כשאמרו שכל הילדים האלה הולכים לחזור, מי לא חשב שכפיר, אתה מבין, ואריאל יחזרו? מי לא חשב? אף אחד לא דמיין את זה, אף אחד לא חשב על זה. כי הם צולמו, הם תועדו, ראו אותם. נכון, כיצד הם, לוקחים נכון, אותם, הם, לעומת ילדים אחרים נכון, שלא ראו אותם, אותם נכון, ראו, תועדו, רואים את זה. אותם, נכון, ועוד דאגו להגיד שישמרו עליהם, כן. ומגנים עליהם, ולא לפגוע בשירי, כאימא לילדים, והנה אנחנו רואים מה קורה.
הם לא חזרו, היחידים, השניים, הקטנטנים האלה, היחידים שלא חזרו. ילדים שצריכים, את יודעת, אריאל צריך לדאוג לו לטיפול תרופתי, כיוון שיש לו עיכוב גדילה ויש לו אלרגיה רצינית באור, הפיצוצים שאתה שומע ברקע. כן. זה די פיצוצים של מה שאנחנו שומעים, של מה שקורה כרגע בעזה. כן. אתה מראה את אריאל מקפיץ כדור, נכון. הילד הזה צריך להקפיץ כדור, צריך לשחק, צריך ליהנות. אתה גם רואה שהוא קטן לגילוי יחסית. זו תמונה שצולמה, זה וידאו שצולם יחסית לא מזמן. הנה, כאן אתה רואה את אריאל מקבל את כפיר, כשהוא רק הגיע הביתה מבית החולים. כן. הלוואי שהייתי יכול למצוא לך את הטרקטור החמוד הזה שהוא נסע עליו לפני רגע, אבל אני לא מצליח לאתר אותו. אבל תראה, גם כפיר, אתה יודע, נמצא שם, אנחנו לא יודעים יש לו מה לאכול, מה לשתות, ממה הוא ניזון. כן. יש לנו דאגה מאוד מאוד גדולה לבריאות של שניהם, ממש דאגה גדולה. ג'ימי גם מילר. גם שירי, אתה יודע, כן. שירי ברור, אימא שצריכה לטפל שם בשני ילדים קטנים. נכון. כמה היא קשירה לזה, כמה היא יכולה לעשות את זה, במצב שאנחנו יודעים שהשבועים חוזרים משם, אנחנו לא בטוחים שיש לה מספיק כוח לזה. כן. ואת ירדן כולם ראינו שהוא רזה בערך 15 קילו, שהוא נמצא במצב נפשי קטטוני. כן. מה שנקרא, עם חבל תליה על הצוואר, אחרי הבשורה הנוראית הזאת שבישרו לו ואמרו לו. כן. חברים, חברי הקבינט, כולם צריכים לדעת שהמשפחה הזאת צריכה לחזור אלינו, וכמה שיותר מהר, אין שום סיכוי שבעולם שהמשפחה הזאת נשארת שם, כן. ולו עוד רגע אחד. ג'ימי. כל רגע קובע, כל רגע קריטי. ג'ימי, תודה רבה להם לך. להם וליתר החטופים. תודה רבה לך, תהיו חזקים, והדברים שהראית לנו מגיעים, כמו שאמרת, לא רק אלינו, לכל העולם. תמשיכו להילחם עליהם עד שהם יחזרו. אנחנו חזקים וחדורי אמונה שהם יחזרו אלינו. תודה רבה לך. וכל טוב.